ספר אוצרות חיים. שער העיגולים דרוש אדם קדמון. הקדמה אחת כוללת מן האינסוף עד זעיר אנפין. דע כי תחילת הכל היה כל המציאות אור פשוט ונקרא אינסוף, ולא היה שם שום חלל ושום אוויר פנוי, אלא הכל היה אור האינסוף. וכשעלה ברצונו הפשוט להציל הנאצלים לסיבה נודעת, והיא להיקרא רחום וחנון וכיוצא, כי אם אין בעולם מי שיקבל רחמים ממנו, איך יקרא רחום? וכן על דרך זה בכל הכינויים. ואז צמצם עצמו באמצע האור שלו בנקודת המרכז, אמצעית שבו, ושם צמצם עצמו אל הצדדים והסביבות ונשאר חלל בינתיים. וזה היה צמצום הראשון של המאציל העליון, וזה מקום החלל הוא עגול בהשוואה אחת מכל צדדיו, עד שנמצא עולם האצילות וכל העולמות נתונים תוך החלל הזה. ואור האינסוף מקיפו בשווה מכל צדדיו. והנה כאשר צמצם עצמו, אז דרך צד אחד מן החלל העגול הזה, המשיך אור דרך קו אחד ישר דק, כאין צינור אחד. אור הנמשך מהאינסוף אל תוך החלל הזה וממלא אותו. אבל נשאר מקום פנוי בין האור שבתוך חלל זה, ובין אור האינסוף המקיף את זה החלל כנזכר, שנצטמצם אל צדדיו. וסיום הקו הזה למטה אינו נוגע גם כן באור האינסוף עצמו. שאם לא כן יחזור הדבר לכמות שהיה, ויחזור ויתחבר האור הזה שבתוך החלל עם אור האינסוף יחד כבראשונה. ועל כן לא נתפשט ונמשך האור הזה ברוחב אל תוך החלל, רק דרך קו אחד, דק לבד כנזכר. ודרך הקו הזה נמשך ויורד אור האינסוף המאציל אל תוך החלל העגול הזה, שהוא הנאצל, ועל ידי כך מתדבקים המאציל בנאצל יחד ולא עוד. ואף על פי שכל האצילות הוא עגול והאינסוף מקיפו בשווה מכל צדדיו, עם כל זה, אותו המקום שנשאר דבוק בו ונמשך ממנו, ראש הקו הזה שם נקרא ראש האצילות ועליונו. וכל מה שמתפשט ונמשך למטה נקרא תחתוניות האצילות, ועל ידי כך נמצא שיש בחינת מעלה ומטה באצילות. שאם לא כן, לא היה בחינת מעלה ומטה וראש ורגליים באצילות. והנה, האור הזה המתפשט בתוך החלל הזה נחלק לבית בחינות. האחת היא, כי הנה כל האורות שבתוך זה החלל, הוא מוכרח שיהיה בבחינת עיגולים אלו בתוך אלו. והמשל בזה, אור ספירת הכתר, הוא עיגול אחד, ובתוכו עיגול אחר, והוא ספירת החוכמה. וכן על דרך זה, התשלום 10 עיגולים, שהם יוד ספירות דאריך. ואחר כך בתוכם 10 עיגולים אחרים, והם יוד ספירות דאבא. אלו בתוך אלו. עיגול בתוך עיגול, עד סיום כל פרטי האצילות. ולכל עיגול מאלו יש אור מקיף אליו, עגול גם כן כמותו. ונמצא שיש אור פנימי ואור מקיף וכולם בחינת עיגולים. והבחינה השנייה היא, כי הנה באמצע כל האצילות הזה, העגול מתפשט דרך קו הישר, בחינת אור דוגמת העיגול ממש, רק שהוא ביושר, ויש בו בחינת אריך ואבא ואמא וזעיר ונוקווה, וכולם ביושר. ולבחינת זאת השנייה קראה התורה את האדם צלם אלוהים, כי הוא קו ישר מתפשט דרך קווים, וכמעט שכל ספר הזוהר והתיקונים אינו מדבר אלא בזה היושר, וכמו שנבהר לקמן. ודע כי בזה האצילות יש מיני עולמות לאין קץ, ואין לנו עתה בביאורם, אבל נתחיל לבאר עתה פרט אחד, אשר הוא כולל כל מציאות החלל הזה, וממנו מתפשטים כל העולמות כולם, כמו שנבאר בעזרת השם. והוא בחינת מציאות אדם קדמון לכל הקדומים, הנזכר בזוהר ובתיקונים, ואחריו נמשך סדר כל המדרגות כולם. דע כי בזה החלל נאצל זה האדם הנקרא קדמון לכל הקדומים, כנזכר, ויש בו מציאות יוד ספירות וממלאות את כל החלל הזה. ואומנם תחילה יצאו יוד ספירותיו בדרך עיגולים, אלו בתוך אלו, ואחר כך בתוך העיגולים נמשך דרך קו היושר ציור אדם אחד ביוד ספירות באורך כל העיגולים הנזכרים כציור הזה. יש פה ציור של יוד עיגולים אחד בתוך השני, וקו יושר מלמעלה עד אמצע העיגול, ולמעלה כתוב ג' ראשונות יושר אדם קדמון, למטה כתוב ז' תחתונות אורך אדם קדמון. ואין אנו עוסקים כלל בעיגולים, רק בבחינת היושר בלבד. ולהלן נבהר מציאות העיגולים והיושר מה עניינם. והנה על ידי צמצום הזה הנזכר, כאשר נעשה האדם הנזכר, היה בו בחינת עצמות וכלים. כי צמצום האור גרם עשיית והוויית הכלים, וכמו שנבהר לקמן בעזרת האל.
ואין לנו רשות לדבר יותר במקום גבוה הזה, והמשכיל יבין ראשית דבר מאחריתו, כאשר נבהר בעזרת השם בדרושים אחרים הבאים לפנינו. האומנם אינו כלי ממש, אלא שבערך האור שבתוכו נקרא כלי. אומנם הוא זך ובהיר בתכלית הבהירות והדקות והזיכוך. והנה האדם קדמון הזה, הוא מבריח מן הקצה העליון עד קצה התחתון. בכל חלל האצילות הנזכר, ובזה האדם נכללים כל העולמות, כמו שנבהר לקמן בעזרת השם. והנה בבחינת פנימיותו ועצמותו של האדם הזה, אין אנו רשאים להתעסק כלל. אמנם נתעסק ונדבר במה שנאצל ממנו, והוא, כי הנה להיות אור האינסוף גדול מאוד, לכן לא היו יכולים לקבלו אלא באמצעות זה האדם קדמון, ואפילו מזה האדם קדמון עצמו אין מציאות לקבלו אלא אחר יציאת אורו חוצה לו, דרך הנקבים והחלונות שבו, שם האוזניים והעיניים, החותם והפה, וכמו שנבהר למטה בעזרת האל. עד כאן שער העיגולים דרוש